בזמן. שניר. מה, מה? זה לא חיים שלי. אני לא אוהבת את זה שאתה על הרצפה. נעים לי. איי, איי. גט עירום. מתה אבל על היופי. קנאית. קנאית, אגואיסטית, רעה, אני כבר לא יודעת עוד מה. מה שורף לך? מה שורף לך? גט עירום. מה שורף לך? טוב, לאנשים. גט עירום. אז כנסי לשירותים. היא אוהבת רוע. שוכבים פה מול אנשים בזוגיות, תשבו. היא אוהבת רוע. כמו כולם על היא לא אוהבת שטוב הכיסא. לאנשים, היא אוהבת רוע. איי, איי, כמה אני אוהב, כמה אני אוהב. היא אוהבת רוע. איך לפנות אלייך, בזכר או בנקבה? אל תפנה אליי בכלל. בזכר או בנקבה? לא לפנות אליי בכלל. סתיו, בזכר או נקבה לפנות אלייך? לא לפנות אליי בכלל. שואלת אותי, אני שואלת אותך גם, איך לפנות אלייך, בזכר או בנקבה? לא לפנות אליי בכלל.